היסטוריה היום. סרן במיל גור אריה, אב לשתיים, מאריאל, יצא לאחרונה מהלחימה בדרום הרצועה, אחרי שהוקפץ למילואים ב7 באוקטובר, ועל הדרך גם עשה קורס קצינים. שלום לך, סרן גור אריה. ערב טוב, מה נשמע? בסדר, מה שלומך? בסדר גמור? כן? מורל גבוה, עושים את העבודה, חוזרים בכל הכוח. אני חושבת שיש פה כמה מדינות בתוך המדינה שלנו. אני מראיינת את המילואימניקים, מורל גבוה, האחדות השורה, זה כאילו איזה שיח. צריך להשמיע אתכם בכנסת בלופ, לכולם. איך עזה? לגמרי. איך עזה? מעניינת כל הזמן, לא משעממת. עובדים, יש פעילות. מתקדמים כמה שאפשר, לפי מה שצריך. בינתיים הכל בסדר, עובדים לפי התוכנית. עובדים לפי התוכנית, אנחנו רואים לדאבוננו, זה לא בדיוק משהו שאתה צריך להתייחס אליו, אבל שהם מנסים עוד פעם לחדור לפנות בוקר לכרם שלום, כאילו הם... לפי התוכנית שאנחנו מקבלים, עובדים לפי פקודות, כל פקודה שאנחנו מקבלים, עושים אותה בצורה הכי טובה שאפשר, הכי מקצועית, עם שמירה מקסימלית על חיי החיילים שלנו, וביצוע משימה בצורה הכי טובה שאפשר. ומה זה השיח בתוך העורף, שאין מספיק לחימה בעצימות, הורידו את הרגל מהגז? מה אתה אומר על הדברים האלה? כשאתם נלחמים, אתם נלחמים בעצימות? אנחנו מרגישים עצימות גבוהה, שוב, עובדים, יש משימות, כל משימה בהתאם למשימה, משימות יותר, מה שנקרא, יותר גלויות, יותר חזקות, משימות יותר שקטות, אבל יש עבודה. כל הזמן. גור אריה, זה ככה? ההורים בחרו את השם הזה? כן, אני נולדתי כאריה, אז שם אריה גביר, נהרג במלחמת שחרור, והפסיקו לי את השם גור. נהייתי גור אריה. יפה. תגיד לי, איך המילואימניקים עדיין נכונים? באותו ווליום, בהתחלה הייתה הענות מטורפת, אנשים רצו עוד ועוד, בכל זאת חלפו 8 חודשים, פרנסה, עסקים, משפחה, דאגות, לא כולם נושאים בנטל. מה מצב המוטיבציה? רואים ממש טיפה, זאת אומרת, אנשים חזרו לחיים, אנחנו, החבר'ה שלי, חזרו כולם לחיים, בין עם עצמאים, בין עם שכירים, כולם עם המשפחות שלהם, אבל בשנייה שלפני, אנחנו כבר עכשיו במה שנקרא סיבוב שני, בשנייה ששלחתי את ההוראת הפעלה, ממש תוך 5 דקות, את האישורים, טיק טיק טיק, מאשר, כולם מה שנקרא ברבק, חוזרים חזרה לעבודה, כאילו לא יצאנו מפה. אני חושב שמה שקצת, הדעיכה שטיפה מורגשת, אני גם לא מאשים, אבל נתתי על זה גם איזשהו פוסט היום, טיפה רוח הניצחון של העם, התחלנו את 7 באוקטובר, בכל הצמתים, דגלים, מתנדבים, צפצופים, הרגשת שכל העם מאחוריך, אבל השגרה כנראה עושה, ואנשים באמת גם חזרו, אני לא מאשים אותם. לפעמים. אנחנו צריכים את הרוח של הציבור, זה עוזר לנו, זה מחזק אותנו, זה נותן לנו את רוח הקרב, ושאנחנו בטוחים שאנחנו עושים את הדבר הנכון. שוב, זה עדיין, זה מלחמה קיומית, אנחנו לא נעזוב, גם עכשיו בהפעלה תעבור צפונה, גם בצפון אנחנו נעשה עבודה, ולא משנה איפה שצריך. אבל הרוח פה של כולם ב-100%. מדהים. 200%. הרוח שלנו פה ב-500% איתכם, ומי שמנסה ככה לעוות קצת את המציאות ולהיסחף לשקרים שתפלו עלינו בעולם, אז אנחנו לא עוצמים עיניים ולא עוצמים גם פה לצערי אנחנו צריכים לתת עבודה בהסברה, גם בעולם. מרגישים שאנחנו רואים את זה בכל מקום בעולם, איך מציירים אותנו. הייתי איזשהו כנס שכשהנציג הישראלי התחיל לדבר, כולם התחילו לצאת. אנחנו צריכים להפעיל את כל מה שיש לנו בעולם. זה מה שנותן גם את הרוח הגבית והלגיטימציה למה שאנחנו עושים. אצלי בתוך הפלוגה אין שיח פוליטי, אנחנו לא מתעסקים בזה, לא בדעות הפוליטיות, כן, אנחנו לא מתעסקים בזה, ובכוונה אנחנו לא מתעסקים בזה, רוצים לשמור על המורל ועל הכיף, בכיף במרכאות כמובן, לנו כיף כשאנחנו עושים את העבודה ביחד, החבר'ה שלנו. במשפט סרן גור אריה, במה אתה עוסק בחיים הרגילים? מעניין אותי המנטליות, הוורבליות, הפטריוטיות, כן? אני מנהל אגף תפעול במועצה בתל מונד, בתחום המוניציפלי.
שבעצם מחזיק את כל חיי השגרה של היישוב. זה יכול להיות מכל הדאגות של פינוי השפעה, גזם, גינון, פיקוח, הכל. ברוך השם, יש לי סגן תותח, רגב, עושה את העבודה. תודה לך תהילה, המנכ"לית שלי, כולם. כן. תודה לך וללוחמים שלך ועל המילים החזקות שאמרת. בהחלט, סרן גור אריה, תודה רבה. שלום רב, 7 בערב, היום ה-200.